יופי. אורי, שתדע שזה לא במסגרת השירים בלועזית, אוקיי? לא, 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 זה ברזיל, כן? קיבלנו עכשיו, מה שנראה, מקדמת ברזיל. כן, אבל היא ישראלית, וזה במסגרת השירים בעברית. אז בוא נגיד שלום. זה שיר בשבילך בעברית. אליזט, היא הזמרת. שלום אליזט, מה שלומך? שלום, שלום לכם, מה שלומכם? בסדר, בסדר. טוב, תספרי לנו את, מה הרעיון של השיר, ומה את מייצגת, ומה את רוצה להגיד? אני ברזילאית במקור. לא חשבנו אחרת, באמת. ישראלית מאוד מאוד מאוד, אני בארץ מ-91, ומאוד מפריע לי מה שקורה בעולם, ובעיקר מה שקורה בברזיל, עם כל השריפות, היזמות שם, ובולסונארו, שזה הנשיא המאוד מאוד מסוכן שיש לנו. זה כמו טראמפ טרופיקל, טרופיקל טראמפ. כן, אבל אליזט, שריפות באמזונס, נכון. זה לא משהו חדש. זה משהו שקיים כבר הרבה מאוד שנים. נכון. ואפילו נשמעה טענה, כשלפני שנה כולם אמרו, השריפות באמזונס הן הכי גדולות שהיו אי פעם, ובאו ויראו המון דוגמאות לכך שבעבר היו שריפות אפילו עוד יותר גדולות, והתחילו להגיד הסיבה שמדברים על זה, זה בגלל שכל כך לא סובלים את טראמפ בתקשורת, ובולסונארו הוא חבר של טראמפ, ולכן מעלים את זה לכותרות, ולכן מתייחסים לזה כאילו זה משהו חד פעמי ויוצא דופן, אבל זה לא, זה משהו שמתרחש שם כל שנה. זה משהו מאוד מאוד, זה מאוד עצוב שבברזיל אין כל כך הרבה אכפתיות לפי דעתי, כן? לאקלים, ולא מבינים שהכל קשור להכל. זה נכון מה שאת אומרת, יש איזה הרבה והמון אנשים כמו מלא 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 אנשים אפילו מתו בגלל שהם היו נלחמים נגד כל הדבר הזה. ולא, אני לא מבינה למה זה קורה. זה המון המון תאוות בצע, הם רוצים כמה שיותר, וזה לא אכפת להם, הם רוצים לגדל את הבקר ואת הסויה. מה הנזק הכי גדול שנגרם בברזיל, אליזט? מה הנזק הכי גדול שנגרם בברזיל בגלל כל הדברים האלה שאת מדברת עליהם? לפי דעתי שאנחנו עכשיו לבד בעולם בכלל. אף אחד לא עושה... זה ברזיל, פעם זה היה קרנבל, נכון? זה היה כדורגל. היום זה בולסונארו וכל השטויות שהוא עושה שם. הוא פשוט הורס את המדינה. זה משהו מאוד מאוד מרגיז, מרגיז מאוד... ומעציב אותי מאוד מאוד מאוד. אני כותבת הרבה על על המצב ועל האקולוגיה, ואני רוצה באמת לכתוב מוזיקה עם משמעות. אליזט, הסיפור באמת של השריפות באמזונס זה גם באיזשהו מקום ש רוצים לסייע, זה החקלאים האומללים האלה, כלומר הם נמצאים במצוקה אדירה, והם צריכים מקום בשביל הבקר שלהם, כלומר לא נותנים להם שום אופציה אחרת, והאופציה שמאפשרים להם זה באמת השריפות האלה באמזונס, במקום לתת להם דרך אחרת להתפרנס. אני חושבת שמתי שהוא באמת שרון, אנחנו בני אדם צריכים לחשוב האם אנחנו צריכים לאכול כל כך הרבה בשר. נכון. זה מה שלפי דעתי זה שאלה שאנחנו צריכים. נכון, זה אחת השאלות שאנחנו נעסוק בהן בתוכנית. כן, גם דרך אגב, בשר בקר זה אחד מהדברים היותר מזהמים, כי צריך לשנות אותם ולהעביר אותם. אנחנו קודם כל רוצים להודות לך ורוצים לשמוע עוד קצת את השיר שלך, אז תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה ובהצלחה, שיר מקסים. כן, ולפני שנשמע את השיר, רק נאמר שהעורכת של התוכנית הזאת היא רונה גרשון תלמי, המפיקה רחלי לוי, טכנאי השידור קובי בז'יק. אנחנו כאן. צוות הנהדר שלנו. נכון, בצד השני של החדשות.